נאומים כבר נאמרו. נאומים כבר נאמרו. לא שומעים? יותר לרמקול. עכשיו תפס אותי. אמרתי שנאומים כבר נאמרו, והתפקיד שלי היה לנגן היום. אני רוצה לספר לכם. למעשה, למפגש הקודם ביקשו ממני שאספר איך הגיעה משפחתי ארצה. תתקרב ממש קרוב למיקרופון. לא יודע, טוב. אוקיי. אני לא אזיז את הראש, אני אדבר רק למיקרופון. ממש קרוב, ממש... כן. אוקיי. אני חוזר על מה שאמרתי קודם. למפגש הקודם ביקשו ממני, כמו שביקשו היום משניים נוספים, לתאר את עליית המשפחה ארצה. באותה זמן היו לי בעיות במטרי הקול, לא יכולתי לדבר ושחררו אותי, אבל אמרו לי, פטור בכלום אי אפשר. אתה תמורת זה תיתן הפעם נגינה, וזה מה שאני אעשה עכשיו. כשחשבתי על איזה שירים אפשר לתת ואיך לתת, כמובן בהתייעצות עם זיו, שאני מצדיע לו 1000 פעם ביום על כל מה שהוא עושה, חשבתי ששיר ראשון מן הראוי שיהיה שיר שהוא קצת קשור לעיירה ממש, ואותו אשמיע לכם. עבורי זה שיר שרק לאחרונה שמעתי. לדברי זיו זה הופיע פעם אחת באחד המפגשים. אני לא זכרתי. אם מישהו מכם יזכור, אשמיע לכם אותו. השיר מושר ביידיש על ידי מי שכתב אותו, וכמובן אני לא אשמיע את קולו. אורך השיר כ-45 דקות. אותו אשמיע מתוך הטלפון המוקלט. שומעים? לא שומעים? תעשה ווליום מקסימלי. או יופי. טוב, אני אקצר, זה השיר. אני חושב שאפשר להשיג אותו במייל, בוודאי שאפשר לקבל, ומי שיהיה מעוניין יוכל לבקש מזיו. אני מניח שזיו יוכל לשלוח לכל אחד מכם. השם השיר, מיד אגיד לכם. מחבר השיר שמו ארליך, והוא מספר כאן בתחילת השיר, נדמה לי שדילגנו על הקטע הראשון, אולי עכשיו נשמע את זה. הוא מספר שהוא נולד בעיירה בשם קז'אנורודוק, שאני הספקתי לבקר בה, אבל גידולו וחינוכו היה בדוד אורודוק. את השיר הזה הוא כותב על דוד אורודוק. כך התחיל השיר. זהו. בזה סיימנו את השיר הזה, ועכשיו
אני אנגן לכם כמה שירים, שוב, שירים הקשורים יותר, שירים הקשורים להווי של העיירה, לא שיר אלא כמעט אפשר לומר שיר, זו מנגינה ששייכת לשיר השריפה בעיירה, שיר ידוע מזמן השואה, כן? ואת השיר הזה ניגנתי כשחנכנו את אנדרטת הזיכרון לקדושי דוד אורדו. ב-2010. בשנת 2010, נכון. אני אבקש, אל תמחו, כי נגן כמה שירים, אז אין צורך כל שיר. השיר הבא הוא שיר של חסידי קרלין סטולין. מי שיש לו רקע לקרלין סטולין בטח שמע את המנגינה בבית. גם אותו ניגנתי כשביקרנו בבית הכנסת ההרוס בסטולין. אז עוד אפשר היה להיכנס, זה היה בשנת 2010. אז השיר מאוד ידוע לכל מי שקשור קצת לחסידות הזו. קהל לא ממושמע. זה יפה, מה קשה להתאפק. עוד איזה שיר ביידיש אחד. תמשיך בלי הסברים, תנגן. תגידו, זה רוצים להתנצל, אנחנו רוצים לשמוע את מה שרוצה להשמיע לי. אני לא יודע אם ישמעו, זה לא נוח ככה.
תודה רבה.